שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת שכבות בצק פריך. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. המצרכים הם רבע כוס שמן, שליש כוס חלב, 2 כפות סוכר, רבע כפית מלח, 6 חלמונים, 1 כפית תמצית וניל, רבע כפית אבקת אפייה, 3/4 כוס קמח מנופה, 6 חלבונים, 1 כפית מיץ לימון או חומץ, 80 גרם אבקת סוכר מנופה, ריבה, שוקולד או חמת בוטנים, מה שאתם אוהבים, 2 כפות דבש, 2 כפות מים חמים, אגוזים טחונים לא חובה, קוקוס טחון לא חובה. אופן ההכנה: אני שמה בקערה שמן, חלב, סוכר ומערבבת. אני מוסיפה מלח ומערבבת. אני מוסיפה את החלמונים ומערבבת. אני מוסיפה תמצית וניל ומערבבת. אני מוסיפה אבקת אפייה וקמח ומערבבת היטב לתערובת אחידה. שימו לב, התערובת נוזלית ומניחה בצד. אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה מיץ לימון או חומץ וממשיכה לערבל. אני מוסיפה אבקת סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל עד לקצף יציב. אני מוסיפה בהדרגה את קצף החלבונים לקערת החלמונים ומערבבת בצורת עטיפה עד לצבע אחיד. אני מורחת מעט שמן בתבנית אפייה ושמה מעל נייר אפייה. אני מורחת שמן על נייר האפייה
ויוצקת את הבלילה לתבנית האפייה ומיישרת לשכבה אחידה. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-20 דקות, עד לצבע זהוב יפה. אני שמה נייר אפייה על התבנית והופכת. ומקלפת את נייר האפייה. אני מחלקת את העוגה ל3 חלקים שווים. אני שמה את השכבות אחד על השני ומיישרת. אני שמה את השכבה הראשונה על צלחת. אני שמה את המים החמים בקערה עם הדבש ומערבבת היטב. אני מורחת את הדבש על השכבה הראשונה. אני מורחת ריבה. אני מפזרת מעל אגוזים טחונים. אני שמה את השכבה השנייה מעל השכבה הראשונה ומורחת את הדבש. אני מורחת את הריבה. ומפזרת מעל אגוזים טחונים. אני שמה את השכבה השלישית על השכבה השנייה ומורחת את הדבש. אני מורחת את הריבה. אני מורחת ריבה גם מסביב לעוגה. ומפזרת מעל קוקוס.
כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.